הבאים לעוד פרק בפודקאסט מקודדים תודעה. איזה כיף לי שאתם איתי. אם בפרק הקודם דיברנו על תודעה, אז היום אנחנו הולכים לדבר על קידודים, על שפת הקידודים, ובעצם בזה אנחנו הולכים להשלים את הבסיס לפודקאסט שלנו, שהוא הכותרת, שהוא השם של הפודקאסט שלנו, מקודדים תודעה. ובעצם אנחנו הולכים לפרק את הנושא הזה של קידודים, מה זה קידודים, איך מקודדים תודעה, למה נקודד אותה, איך זה באמת יכול לעזור לנו למקסם את חיי היום-יום שלנו, להכניס שלווה, שפע, ברכה, הצלחה, איך באמת אנחנו יכולים גם להשיג את מה שאנחנו רוצים שיקרה בחיים שלנו, כאן ועכשיו, בעזרת שפת הקידודים. איזה כיף הולך להיות לנו. אבל רגע לפני שנתחיל קצת עליי, אני בת יגור, מורה לרוחניות מעשית ומטפלת רגשית, עוזרת לאנשים לפרק את כל מה שחוסם, מונע, מעכב אותם, ולא מאפשר להם להיות מה שהם רוצים להיות, ולא מאפשר להם להיות איפה שהם רוצים להיות, אם זה בזוגיות שלהם, בפרנסה שלהם, בהתפתחות האישית, בקריירה שלהם. בעצם אנחנו מצמצמים את הפער בין מה שאנחנו רוצים להיות לבין איפה שאנחנו בפועל, בין מה שאנחנו יודעים שיש בתוכנו, לבין מה שמתבטא בעולם הגשמי שלנו, עד לרמה שאנחנו חיים ונושמים את זה. אז בואו נתחיל, מחכה לנו פרק מעניין. אז את הפרק הזה החלטתי להתחיל בסיפור שהוא ממש ממש עדיין טרי בתוכי. בינה מלאכותית. לא מזמן הייתי בהרצאה על ליווי עסקי, וחלק מההרצאה עלה שם בחור שהסביר לנו על בינה מלאכותית. זה היה הימים הראשונים שצמד המילים הזה עדיין רק התנגן בחוץ, לא כל כך הבינו מה זה, איך זה, כמה זה. ואני מבחינתי שחיתי, הקשבתי, ואני זוכרת שמשהו בתוכי מתחיל להדהד בי, כאילו הוא מדבר ואני מכירה את מה שהוא אומר. ואני מנסה ככה להבין מה בתוכי לא שקט בקטע טוב, כי אתם מכירים, יש כזה שדון בתוכנו, שאנחנו באים ולומדים משהו חדש, אז תמיד יש שדון כזה שבא ואומר, אנחנו כבר מכירים את זה, עזבי את זה, אז אני כבר מכירה את השדון הזה, אני כבר לא כל כך מתייחסת אליו, אז חששתי שאולי השדון הזה עוד פעם בא ככה להפריע לי, מלהכניס עוד משהו חדש לחיי. ואם כבר בחדש עסקינן, אז תזכרו שאנחנו לוקחים משהו חדש, הוא לא בא לבטל את מה שאנחנו יודעים, הוא בא לעמוד במקביל, הוא בא להחזיק את היד לכל מה שאנחנו יודעים, וכשאנחנו לוקחים את הדבר הזה ומחברים אותו לכל מה שאנחנו יודעים, אנחנו מקבלים פלא אחד גדול. אז בחזרה לסיפור שלנו, ככה אני מרגישה שזה לא השדון, זה באמת איזשהו רגש בתוכי, שמכיר את מה שהוא מדבר, ואני רוצה ללמוד, אני רוצה להקשיב, אז אני עוצרת שנייה את הרם הזה, פתאום זה מכה בי. אני מבינה שמה שהוא אומר זה שפת הקידודים שפיתחתי עד לא מזמן. ואני אומרת, בתיה, זה פשוט זה. והיא מעלה בי איזשהו תהייה, רצון, זעקה פנימית, זה היה ככה. למה אנחנו לא קולטים? למה העולם שלם לא קולט מה יש בתוכנו? אם זה הבינה המלאכותית שיכולה בעצם לתת לנו מה שאנחנו רוצים, כל מה שאנחנו צריכים זה בעצם לקודד איתה, לדבר איתה, אני תכף אסביר מה זה קידודים, ובעצם היא מדמה את המוח שלנו, את הבינה האמיתית שקיימת בתוכנו, ותחשבו על זה, זה פלא אחד גדול שאנחנו לא מכירים את מה שקיים בתוכנו, וזה לגמרי חבל. אז האהובים שלי, קידודים זה שיח, זה פשוט לבוא למוח שלנו ולדבר איתו. מאיפה אנחנו יודעים את זה? תזכרו רגע שהיינו תינוקות, איך דיברו איתנו? זה תפוח, זה אבא, תגידו אבא. עכשיו, למי דיברו בעצם? דיברו למוח שלנו, הסבירו למוח שלנו, לימדו את המוח שלנו, קודדו לנו מה זה מי. זאת אומרת שאם מישהו היה מחזיק תפוח ואומר לנו זה שוקולד, זה שוקולד, זה שוקולד, היינו מאמינים, היינו יודעים, זה מה שהיה מקודד לנו בתודעה שלנו, שזה שוקולד, שתפוח זה שוקולד, תחשבו על זה, איזה פלא זה. עכשיו, באנו עם מוח נקי, מוח לבן, מוח טהור, שבעצם יכול להיות הכל מהכל, וכל מה שנכנס לשם, זה מה שאנחנו בעצם היום, ככה אנחנו חיים היום, כל הקידודים שיש לנו במוח. והיום כשאנחנו רוצים משהו חדש להכניס לחיים שלנו, שאנחנו רוצים את הזוגיות, שאנחנו רוצים את האהבה, שאנחנו רוצים את הקפיצה בקריירה, שאנחנו רוצים להתפתח, שאנחנו רוצים לגדול, אנחנו נתקלים בכל הקידודים
שקידדנו כל החיים, שזה בעצם מה שאתם מכירים גם כאמונות מגבילות, מה שאתם מכירים גם כפחדים, כאקסיומות כאלה שאנחנו בטוחים בהם, שכסף לא גדל על העצים, אבל אגב, כסף זה נייר, ונייר כן גדל על העצים, ככה הבן שלי לא מזמן ענה לי, ויש בזה המון. והיום כסף הווירטואלי, אז הוא בכלל יכול לגדול בכל מקום, גם על העצים הווירטואליים. אז תשימו לב, כאילו, איך אפשר בעצם לפרק אמונות, ממש בהינף יד היום, אבל אם אנחנו לא מפרקים את האמונות האלה, הם ממשיכים לנהל אותנו, הם ממשיכים להמציא לנו את המציאות שלנו. המדע כבר הוכיח, מי שאחראי על המציאות של החיים שלנו, זה המוח שלנו. וכל עוד קיים בו מה שקיים, והוא ימשיך לנהל אותנו, אנחנו נקרא לזה מזל, אנחנו נקרא לזה גורל, אנחנו נקרא לזה, זה מה יש, היקום לא רוצה עדיין, זה עדיין לא בשבילנו, היקום עדיין לא מוכן לנו, ונספר לעצמנו כל מיני סיפורים כדי להרגיע ולהשקיט את הנפש שלנו, כי זה באמת באמת קשה. קשה מאוד שאנחנו רוצים משהו, אנחנו משתוקקים למשהו, שאנחנו גם עושים, הרבה פעמים אנחנו עושים המון, אבל בפועל זה לא מצליח, אנחנו לא מצליחים להביא את זה לאן שאנחנו רוצים, וזה תסכול מאוד גדול, כי מילא אם היינו יושבים בים, ואומרים יאללה, כאילו, לא עכשיו, אולי מחר, אז בסדר, אז אנחנו קצת מתוסכלים על עצמנו, שאנחנו קצת עצלנים, וקצת אין לנו כוח, אבל התסכול הוא הרבה יותר גדול שאנחנו עושים, ועושים המון, וזה עדיין לא קורה. והסיבה היא, זה בגלל הקידודים שקיימים לנו במוח עוד משחר ילדותנו. מדברת בשפה סיפורית, לפעמים זה יוצא לי, אבל אל תתרגשו, זה המורתית שלי. ולאט לאט משתחרר, כזה כשאני מתרגשת, אם תלמדו אותי, כשאני מתרגשת יוצא לי שפה של מורה, ולאט לאט זה משתחרר, ואז אני חוזרת לשכונות. יוצא לי הרבה הרבה יותר פשוט. אז באמת, מה הילדות שלנו? כל מה שמקודד פה, זה מה שמנהל אותנו, זה מה שאנחנו פוגשים בחיי היומיום שלנו, ומתסכל אותנו. אז איך משנים את זה? מה עושים? אז קודם כל, בואו נבין שבעצם כל מה שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים בעצם לקודד במוח, ולהתחיל קודם כל משלב הרצון. קודם כל לוודא שאנחנו באמת באמת רוצים את זה. הרבה פעמים אני אומרת, כן, אני רוצה דיאטה, כן, אני רוצה לפתוח פודקאסט, כן, אני רוצה להתחתן, אני רוצה לפרוץ בקריירה שלי, אבל בפועל אני מרגישה כאילו אני לא באמת רוצה, כי למרות שאני רוצה דיאטה, אני עדיין פותחת את המקרר ואוכלת 4 עוגות ב10 בלילה, ולמרות שאני רוצה להתחתן, 4 חברות הציעו לי לצאת לדייט, ואני עדיין לא יצאתי לשום דייט, ולמרות שאני רוצה לפרוץ בקריירה, אני עדיין לא מוכנה להיחשף ולא במיל, והמקומות האלה, אנחנו צריכים להבין שבמקום להאשים את עצמנו, במקום לכעוס על עצמנו, בואו נכניס שם חמלה. נשאיר את הרצון כרצון טהור, זה הרצון שלנו. קודם כל נבין שאני כן רוצה את הדבר הזה. מצד שני, איך שאני פועלת הוא לא באשמתי, הוא באשמת הקידודים שקיימים בתוכי. אני לא אשמה שגדלתי בבית מסוים שכל הזמן אמרו אין כסף, אין כסף, אי אפשר גם וגם. אני לא אשמה שגדלתי בבית שהפחידו אותי על זוגיות. אני לא אשמה שהדברים האלה קיימים בתוך התודעה שלי והיום מנהלים אותי. אני כן יכולה לקחת עליהם אחריות, נכון? וזה מה שאנחנו עושים בשפת הקידודים. אנחנו בעצם קודם כל מכניסים המון המון חמלה למקום הזה, ולוקחים על זה אחריות. ועכשיו אני אומרת למוח שלי, אתה שומע רגע? אני כן רוצה את הדבר הזה. שימו לב שקידודים, אני חוזרת ואומרת, זה לשוחח עם המוח, שיחה שהולכת ומתפתחת. אני כל הזמן מפתחת אותה, אני כל הזמן מדייקת אותה. איך אני יודעת איך לדייק? אני מבקשת מהמוח, אני רוצה לעשות כך וכך וכך. ובפועל, אני עושה דברים, אני עושה שינויים, אבל זה לא מגיע לאן שאני רוצה. אז אני מסתכלת רגע על המציאות, ואומרת, רגע, אז באמת היו כמה שינויים שבאמת קידמו אותי לרצון שלי, אבל זה לא בדיוק מה שרציתי. אז אני לוקחת את הלא בדיוק מה שרציתי, ואני מדייקת אותו על המוח שלי. אני אומרת למוח יקר והאהוב שלי, תקשיב, א', ב' וג' וד' שעשינו זה מעולה, אבל חסר זה וזה, בוא נוסיף שיהיה גם וגם וגם וגם. או אם זה קרה בדרך שאני פחות אוהבת, אז אני מדייקת אותו, אני אומרת לו, מהמם שאתמול אכלנו רק דברים בריאים, אבל אני לא רוצה
שזה יקרה רק כשאני יושבת במסעדה. אני רוצה גם שזה יקרה בבית, אני מדייקת אותו, כי באותו יום באמת אכלתי בריא, כי הייתי באותו יום בטיול חברות, ובאמת אכלתי, אז היה לי קל להזמין במסעדה את הסלט, אבל אני רוצה גם להכין בבית את הסלט. אז אני מדייקת למוח שלי שאני רוצה להתחיל לאכול את הבריא הזה גם בבית, אוקיי? וזה בעצם מה שאני עושה, אני מטיילת עם הסיפור, אני מטיילת עם התבוננות במציאות, ושוב פעם מספרת מחדש, מקודדת למוח שלי מחדש מה אני רוצה. ואני אספר לכם סיפור, איך הפסקתי לעשן בעצם. כשרציתי להתחיל להפסיק לעשן, לא היה בי רצון, אני מודה שכמו שאמרתי, היה בי רצון טהור, שאותו אני מניחה בצד, בפועל, מי שהיה ראה אותי מהצד, אמר לי, איך את רוצה לעשן? מה קשור? אישה שמעשנת בוקר, צהריים וערב, הייתי מעשנת המון המון המון. ואז התחלתי לקודד למוח שלי, אמרתי למוח, תקשיב, אני רוצה להפסיק לעשן, אני מבינה שברצון הגשמי שלי זה עדיין לא בא לידי ביטוי, אבל ברצון הפנימי שלי זה כן. זאת אומרת, אני כן יודעת, אבל... ואז ביקשתי ממנו שקודם כל יסביר לי למה אני מעשנת. קודם כל, בוא נבטל את הלמה הזה. ברגע שאני אבין למה אני מעשנת, אני אוכל לתת מענה אחר ללמה הזה, שהוא לא סיגריות, ואז אני אוכל להתקדם לעבר הרצון שלי. ואז אחד הדברים שככה המוח הקפיץ לי כמחשבה, זה מתי התחלתי לעשן? בעצם התחלתי לעשן בגיל 14-15, מעט אחרי שאבא שלי נפטר. אני זוכרת את עצמי גונבת סיגריה לאחי הגדול, זה היה סיגריה מאוד מאוד חזקה, זה היה מלבורו, אבל זה היה משהו אדום, מהחזקים ביותר. יוצאת למטה, מתחת לבניין של ההורים שלי, מקליקה את הסיגריה ככה בשקט ומרגישה, כאילו חסר לי האוויר. עכשיו, זה דברים שכן זכרתי, אבל לא ידעתי לפרש את זה כמו שהמוח ככה התחיל להסביר לי בדרך המחשבות, שבעצם הסיגריה הייתה געגוע לאבא שלי. ככה בעצם פיצחתי את הגעגוע. אבא שלי, זכרונו לברכה, היה מעשן, הוא היה כאן כל בוקר, מעשן סיגריה, ריח של סיגריה, ואבא שלי זה קונוטציה מאוד מאוד מובנית. זה קידוד, לצורך העניין, אצלי במוח, שיש סיגריה, אבא פה. וכילדה נתתי מענה לקידוד הזה. כל פעם שהשנתי סיגריה, הרגשתי שאבא שלי לידי, וככה בעצם פיצחתי את ההישרדות שהוא איננו המון המון שנים. וברגע שהבנתי שאני מתגעגעת אליו, אז כל מה שעשיתי זה בעצם, התחלתי יותר לדבר איתו ביומיום שלנו. התחלתי יותר לחשוב עליו, התחלתי יותר לדמיין אותו עומד מולי, ואיך אני משתפת אותו על הילדים שלי, ואז נתתי מענה לגעגוע הזה. היו עוד כמה דברים ככה בדרך שבגללם עישנתי, ולאט לאט הרגשתי שאני מתחילה לרצות להפסיק לעשן. אחד הדברים שגם ביקשתי מהמוח שייתן לי למה להפסיק לעשן? למה? איזה למה חזק אנחנו יכולים עכשיו שיחזיק אותנו כל החיים? עכשיו, כמובן שאנחנו מביאים את זה ככה מעצמנו, זה מהמם, אבל שאנחנו מקודדים את זה למוח, שעוד פעם, שהקידוד זה הבקשה שלי למוח, זה שעצרתי למוח, ואמרתי לו, תקשיב, מוח יקר והאהוב שלי, מה הלמה האמיתי שבאמת יחזיק אותי גם עוד שבועיים ועוד 3 ועוד שנה, לא לחזור לעשן. ואז הלמה שקפץ לי, זה בתיה, יהיה לנו זמן. יהיה לנו זמן לכתוב, יהיה לנו זמן להמציא את עצמנו, להוציא את כל היכולות שלנו, את כל הרוחניקיות הזאת שבתוכנו, ונוכל לתת לה מקום בעולם, את כל הידע הזה שמתפרץ מתוכי. ואני זוכרת שכשהוא הביא לי את הלמה הזה כמחשבה, זה היה וואו, פתאום נשמתי רגע, פתאום אמרתי וואו, זה למה שאני באמת זקוקה לו, כי הייתי הר געש של ידע, וזה באמת החזיק אותי, ככה גם לא לעשן יום אחרי יום, עדיין בלרצות רגע לא לעשן. ואז אחד הדברים שמאוד מאוד קודדתי למוח שלי, זה תיתן לי את ההפסקה הזאת בכיף, בקלילות. אני לא רוצה עכשיו 5 סיגריות היום, ואז עוד 5 סיגריות מחר, ואז 2 עוד שבוע. אני רוצה לעשן בכיף, שזה יהיה לי קל, שזה יהיה לי ממש נעים. ואתם לא תאמינו, הוזמנו באותה תקופה, דרך קליינטים של בעלי, לסירה, לשייט בסירה. ואני כזה, מה, שייט בסירה, היה חג, היה זה, ואני יודעת שאנחנו צריכים להתבטל אל המציאות, במיוחד שזה היה שבועות, שזה חג מאוד מאוד חזק, התבטלתי למציאות, ואמרתי לבעלי, אני באה. בקיצור, עלינו על השייט, ומי שעולה על שייט יודע שאתה הופך להיות תינוק. לוקח לך כמה דקות לקלוט, אבל אתה הופך ממש להיות תינוק.
אתה רוצה רק לישון, לאכול ולישון. רק לישון ולאכול, וזה כזה. אבל היה רגע שבו בעצם, בגלל שכולי הייתי בתוך הרצון של להפסיק לעשן, א', אני יכולה להגיד את האמת שגם הרגשתי, אמרתי לבעלי, תקשיב, יש לי תחושה שבסירה הזאת אפשר להפסיק לעשן. עכשיו, מעולם לא עליתי על סירה, אני לא זוכרת שמה שקורה בה, כאילו זה היה, ככה אמרתי לבעלי, אני הבאתי גם סיגריה אלקטרונית למקרה ומה אתה אומר, אולי תפסיק איתי, וככה אמרנו, יאללה, הייתה לי ככה תחושה שזה יהיה ככה איזשהו שינוי מהמציאות, אז אפשר ככה, באמת ככה, לדלג על זה ולקפוץ על המציאה ולא לעשן. אבל זה לא היה זה. פשוט הרגשתי את הבלבול שקורה במוח, הרגשתי כמו שערה בתוך המוח שלנו, כאילו המוח בתוכו מיליון דברים שקורים, ופתאום הייתה בי הערה כזאת, באתי על זה הרגע להפסיק לעשן, תכניסי לתוך הבלבול הגדול שקורה במוח, גם הסיגריות יותר. תקשיבו, זה היה הדבר הכי קל בעולם. מאותו רגע, לא רציתי, קודם כל 3 ימים שם על הסירה, לא ישנתי, גם שניסיתי לקחת את הסיגריה האלקטרונית, פשוט לא היה לי שום צורך, שום רצון, כלום, כלום, כלום. זה היה פשוט הדבר הכי קל עלי אדמות. מי שמעשן יודע כמה זה קשה להפסיק לעשן, גם אחרי חודשים שאנחנו מנסים ומשתדלים, ופה זה היה בדיוק כמו שביקשתי. אבל, הנה יש אבל, לא ביקשתי, שכחתי לבקש, שזה יהיה בלי להעלות במשקל. ועליתי 4 קילו, ואז קלטתי שזה באמת משהו שלא קודדתי למוח שלי. והיום אני שמה לב שאני צריכה לראות איך אני מכניסה, כי יש לי קידוד במוח שמי שמפסיק לעשן משמין, והיום אני צריכה לראות, אני עדיין בהתבוננות על זה, איך אני עדיין בלי הסיגריות ועדיין בלי המשקל. אז אני בהתבוננות, ולי אין בעיה להתבונן על זה ולשמור על המשקל עד שזה יקרה, כי אני חוקרת את התודעה, וככה אני מלמדת גם אתכם איך לעשות את זה אחר כך. אז אני בכיף ככה השמנתי את 4 קילו, שמנתי אותם, ואין לי שום בעיה לזרום עם זה. אז אהובים שלי זה לקודד תודעה. עכשיו אני אתן לכם 2 כלים מאוד מאוד חמודים, כלילים, נעימים, מתי נכון לקודד, ואני אתן לך אותם בהקשר של ביומיום שלנו. אתם מכירים את זה שאנחנו קמים בבוקר, ובא לנו להספיק א', ב' וג', ובא לנו שיקרה משהו מאוד מסוים, בא לנו להתקדם עם הרצון שלנו, לצאת לעודד, בא לנו היום לעשות איזה פוסט ולשחרר קצת משהו מהידע שלנו, בא לנו לעשות עוד איזה שינוי בהתפתחות שלנו, פחות לכעוס, ככה כל אחד, אני נותנת ככה המון המון דוגמאות, כי כל אחד ייקח את זה לעולם שלו, ואנחנו באמת בסוף היום מסיימים את אומרים, הנה עוד יום עבר ולא עשינו את זה, וזה לא קרה, ופה לא שם, אז זה, למה אני דווקא נותנת לכם 2 הכלים האלה? כי זה ההתחלה של שפת הקידודים. לרמות היותר גבוהות, ששם אנחנו ממש יוצרים את המציאות שאנחנו רוצים, כמו שסיפרתי לכם, עם להפסיק לעשן, ועוד הרבה דברים שככה אני יוצרת היום בחיים שלי עם שפת הקידודים, זה באמת ילך ויתקדם איתכם. אל תצפו מיד לעשות את זה, אבל כן תתחילו ב2 כלים שאני נותנת לכם. זה הולך ככה. לפני השינה, תעשו מכתב על מה אתם רוצים שיקרה מחר בבוקר. ממש תכתבו לכם, אני רוצה מחר בבוקר, טק, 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 טק. ליד זה תכתבו למוח שלכם, זה הולך ככה, מוח יקר ואהוב שלי. אני רוצה בבקשה שבלילה הזה אנחנו נתכוונן ונכין את עצמנו, כדי שבבוקר וביום שנתעורר יקרה את כל מה שכתבנו עכשיו, אוקיי? ותכתבו לו שזה כולל ריפוי, זה כולל פרידה מאמונות, ממעגלים חשמליים, מקידודים שמעכבים ולא משרתים את מה שאנחנו רוצים שיקרה מחר. בסדר? זה מאוד מאוד פשוט, אני חוזרת ואומרת, אני כותבת לי מה אני רוצה שיהיה לי מחר. אני אתן דוגמה. מחר אני רוצה לשחרר קצת את הבן זוג שלי. בסדר? אני רוצה לא להעיק עליו, אני כל הזמן מעיקה עליו, אני כל הזמן מציקה לו, אני כל הזמן אומרת לו, איפה היית? ואני יודעת שזה סך הכל מנוהל מהפחדים שלי, אני יודעת שאני גדלתי בבית כזה, ואני בכל זאת, אני רוצה שתהיה פה חתונה, ואני רוצה שנביא ילדים, ואני גם סומכת עליו, אני לא רוצה שתהיה פה פרידה, חבל לי. אז מה שאני עושה, אני כותבת למוח, תקשיב, מחר בבוקר, אני רוצה לשחרר קצת את הבן זוג שלי. אני לא רוצה להעיק עליו כל הזמן ולשאול אותו שאלות ולשלוט בו, אני רוצה לשחרר אותו. ובשביל זה אנחנו בעצם צריכים לבקש את הריפוי בלילה. רוצים לבקש שבלילה יהיה ריפוי לכל הפחדים שלי, הזוגיות, על כל מה שהכרתי, שקשור לשליטה, למה אני שולטת בו,
למה אני כל הזמן רודפת אחריו, וכל מה שמונע, כל מה שמעכב אותי, כל מה שחוסם אותי לחוות זוגיות מאושרת, זוגיות כלילה, סומכת ובטוחה עם הבן זוג שלי, ואני ממש כותבת את זה, ותוך כדי הכתיבה אני בעצם מקודדת למוח, שבזמן השינה שלי בלילה, אני הולכת לעבור את הריפוי הזה, אני הולכת לעבור את הניקוי הזה, וכשבבוקר כשאני מתעוררת, אני קוראת את מה שכתבתי שאני רוצה שיקרה היום, נכון? אני חושבת, אתה זוכר? אמרנו שהיום אנחנו משחררים את הבן זוג, רשמנו שהיום אנחנו מתמקדים בלהוריד את 4 קילו שלנו, רשמנו שהיום אנחנו מספיקים בעבודה את א', ב' וג'. בסדר, נרפאנו, התנקנו באמצע הלילה, ובבוקר ממש ממש איך שאתם מתעוררים, שהמים נקי, אתם בדיוק אחרי הניקוי, אחרי הטהרה הזאת שעברתם, אתם מיד מדברים למוח, לוקחים את הפתק שכתבתם ליד המיטה ככה, עם עיניים כזה עצומות, בקושי ככה, מעולה, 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 זה נקרא תדר תטא, ככה בין ערות לבין שינה, אני מקודדת למוח שאני אומרת, תקשיב, מוח יקר ואהוב שלי, טק, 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 זה מה שאנחנו רוצים שיקרה היום. בסדר? בסוף היום אנחנו חוזרים על זה עוד פעם. אוקיי, מה היה? אתם תראו, אתם תגלו קודם כל ניסים ונפלאות, אתם תגלו שהמוח ממש לוקח אתכם לשם. אני כן אוסיף ואומר דיוק מאוד מאוד חשוב, שימו לב לשינויים. כדי שמשהו שונה יקרה בחיים שלי, אני צריכה לפעול שונה. ואת השונה הזה, המוח יביא לנו, ואנחנו נצטרך להתמסר לשינויים, ולקבל אותם, גם אם כרגע אנחנו לא מבינים למה אני עכשיו הולכת פתאום לבקר חברה שלא ביקרתי שנה. אם המוח הביא לי כזאת מחשבה, אני צריכה להבין שזה חלק מהשינוי שאני עוברת. זה הולך לקדם אותי לזוגיות שלי. אולי שם מחכה לי הבן זוג שלי. אולי שם מחכה לי או אולי שם הולכים להציע לי את הפריצה בקריירה שלי. אני לא יודעת, אני בוטחת וסומכת על המוח. אוקיי? תזכרו את זה. שכדי שדברים חדשים ייכנסו לחיים שלי, יקרו בחיים שלי, אני צריכה לעשות דברים חדשים. תכתבו את זה גם עכשיו. וזה משהו מאוד מאוד חשוב. שימו לב שסיפרתי לכם, שבעלי סיפר, אמר לי, בואי בשבועות נוסעים, שתים בספינה, אמרתי לו, מה שבועות? זה חג, זה עם הילדים. הבנתי שאני צריכה לעשות משהו שונה. הבנתי שם שאני צריכה להתמסר לשונה ולאחר. גם אני עובדת עם הרגשים, אז ההרגש גם אמר לי, וואלה, זה קשור לסיגרת, אז עוד יותר, כאילו, קפצתי על המציאה, אבל אנחנו חייבים לעשות שונה ואחר, ואתם תצטרכו להיות קשובים, כי האוטומט שלנו זה להגיד, לא צריך, מה זה שטויות האלה, מה פתאום? האוטומט שלנו זה להיות אוטומטיים, להגיד לא לשינויים, ולא לחדש, אבל תצטרכו להיות קשובים וכן להקשיב לשינויים האלה. תקשיבו, אני נתת לכם פה מתנה מטורפת, אני מקווה שאתם מבינים את זה, ואתם הולכים להתחיל לקודד לכם את החיים. דבר אחרון, לפני שנסיים, תחזרו על הפעולה הזאת כמה שיותר פעמים. תחזרו על זה 3 ימים רצוף, תמיד בכפולות של 3, אוקיי? או 3 פעמים רצוף, או 6, או 9, או ככה, אוקיי? 21 ימים זה הכי טוב שיש. כמובן שבסוף כל יום אני מסתכלת מה היו השינויים, ואני רואה איך אני רוצה לדייק למוח שלי. האם היה לי עוד פחד שפגשתי באמצע היום? האם היה עוד משהו שככה זיהיתי באמצע היום שאני לא אוהבת? סבבה, אני רוצה להוריד את המשקל, אבל לא מוכנה לוותר על הקפה ועל העוגיה שלי ב3 בצהריים. אז לכתוב את זה למוח, להגיד לו, תקשיב, וואלה, מגניב מה שעשינו היום, אבל בבוקר למחרת, תוסיף לי ככה בחשבון שאני אוכל את עוגיה ותוסיף לי את זה למשקל, אוקיי? אם אני רוצה לצאת לדייטים, ולא בא לי שזה יהיה תחת אתרי היכרויות, אז אני כותבת את זה, אני מדייקת את המוח בלילה השני, בלילה השלישי, מה זיהיתי שהמוח נתן לי, מה המציאות החדש הקרין לי, מה אני אוהבת זה מעולה, אני אומרת למוח זה וזה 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 מעולה, אני מפרגנת לו, תודה על זה, אבל זה וזה וזה וזה, אני רוצה לשנות, זה וזה וזה, אני רוצה לשמר, זה וזה וזה, מאוד חשוב לי. אז אני מקווה ככה שזה היה מאוד מאוד עמוק, נתתי לכם פה כלים מאוד עמוקים, אני מקווה שזה היה פשוט, כמו שאני אוהבת, הגאונות היא בפשטות. מוזמנים כמובן להרגל ולשתף אותי בשינויים המהממים שהולכים להיות פה. ואם אהבתם את הפודקאסט הזה, אני יותר מאשמח, כמו שאמרתי לכם, גם בפרק הראשון, אחד הדברים החשובים לי, זה לשחרר את הידע הזה לכמה שיותר אנשים. ככל שאני אשחרר יותר ידע, ככל שזה יגיע ליותר אנשים, יותר ידע חדש יגיע אליי.
אז תעזרו לי, נעזור לכם, לשתף אתכם בידע הזה, ותפיצו את הפודקאסט הזה. ותזכרו שתמיד, שמגיע אלינו שפע, כדי שנכניס עוד שפע ועוד שפע לחיים, עלינו להשפיע איתו לאחרים. שמגיע לכם משהו טוב, בכללית, בכל ערוץ תקשורת שהוא, תפיצו הלאה. מצד אחד אתם מפרגנים, מצד שני אתם משפיעים בשפע, זו ההשפעה. אז אני אוהבת אתכם. היה לי לעונג להעביר לכם את הכלים המדהימים האלה, שאני אישית עובדת איתם ביום, בקליניקה, מלמד אותם את התלמידים שלי. זה משנה חיים, תצליחו, תגשימו. זהו, אוהבת אתכם, כיף שאתם פה, ונשתמע בפרק הבא. Love you, ביי.